למה? שאלה אותי. פניה היו תפוחות מהתביעה. הרמתי את כפות ידיי להזהיר אותה שלא תתקרב יותר. ניסיתי לומר לה בלי מילים שאני קטלנית, אבל ניכר בה שאינה מפחדת ממני. היא ביקשה נקמה. היא תשיג אותה בכל דרך שתוכל. למה? שאלה אותי. עצות נכרחו סביב רגלה והשמיעו הבשה לחה שגררה אותן על המספר מאחוריה. המילים יצאו מפי בטרם הספקתי לעצור את עצמי. הייתי חייבת. קולי לא הרתיע אותה והיא המשיכה להתקדם. אז זהו, זה. סוף סוף אשלם על מה שעשיתי. היו לי 3 ילדים. נסוגתי לאחור. חיפשתי דרך מילוט. לא ידעתי, אני נשבעת לך, לא ידעתי כלום. לבסוף היא נעצרה במרחק סנטימטרים ספורים ממני. חיכיתי שהיא תקע אותי או תחנוק אותי, תמצא דרך לנקום על החיים שנגזלו ממנה בטרם עת. אבל היא רק עמדה עם הראש מוטה לצד אחד ובחנה אותי. עיניה בלטו ולאורה היה גוון כחלחל, ואז היא התנפלה עליי. שלום שלום, איך החיים? היום אני רוצה לעשות סקירה בספר בת הים מאת קאירה הכעס, אשר נכתב בגוף ראשון על ידי קיילי, גיבורת הספר. אז ברשותכם, בואו נתחיל. הספר בעל 333 עמודים ו32 פרקים, כולל את הסוף דבר. הספר נכתב באנגלית ב-2016 ותורגם על ידי ידיעות ספרים לספרי חמד השנה ב-2018. הספר עולה 88 ש"ח. הספר מספר על קיילי, בת הים. לא, אין סנפירים במקום רגליים והיא לא מדברת עם דגים. נערה רגילה חוץ מכמה הבדלים. היא יפה, לא סתם יפה אלא מושלמת, מדהימה, אי אפשר לתאר עד כמה שהיא יפה. אסור לה לדבר כי קולה יכול להרוג, ופעם אחת בכמה חודשים שהאוקיינוס נהיה רעב היא צריכה להיכנס אליו ולהאכיל אותו, להטביע ספינות עם אנשיהם. יום מקסים אחד היא נתקנת באקינלי. איזה שם מוזר, מי קורא לילד שלו אקין? טוב, בואו נמשיך. היא פוגשת את האקינלי הזה ומתאהבת בו. אקינלי מצדו לא נראתה מהנערה ההלנית, אבל בת ים לא אמורה להתאהב. קיילי מנסה להיאבק ברגשותיה, אך ללא הצלחה. אני נהניתי מהספר. הספר הוא ספר פנטזיה, רומנטי ומאוד מושקע. אופן הכתיבה של הספר פשוט מהפנט. לא יכלתי להפסיק אותו באמצע ואפילו הלכתי לישון איתו. טוב, והגזמתי, לא באמת הלכתי לישון איתו, אבל בכל זאת הוא פשוט מושלם. הידעתם שקאירה הכעס התחילה לכתוב בגלל טראומה אישית? בטבח אוניברסיטת וירג'יניה טק נהרגו אנשים שאהבה, ולכן הייתה צריכה מרפא לכאבה. בהתחלה התחילה לשחק בסודוקו, אך יום אחד היא חלמה על בת ים שהתאהבה בנער רגיל, ומכאן התחיל הספר, בת הים. אז זה סוף הסקירה להיום. תכתבו בתגובות על איזה ספרים כדאי לי לעשות סקירות בהמשך. יש סיכוי שאני אעשה עליהם. תנו לייק, תעשו מנוי ותלחצו על הפעמון. ביי אנשים, נתראה בסרטון הבא.